בסדר? גבר, למטה על הרצפה יש קונקטורים של הכבל של ה-VGA, תחבר אותו. כולנו כאן, כי אנחנו יודעים שמשהו מאוד רכוב. אנחנו עובדים יותר מדי ומקבלים מעט מדי. אנחנו מגיעים מאוחר ורואים את הילדים שלנו רק כשהם ישנים. הגב שלנו קורס ואנחנו עדיין לא מצליחים לסגור את המינוס. בזמן שהם מעלים אחרים ומתעשרים על חשבוננו.